הורות, כל הורות, מתחילה בחלום, בפנטזיה, על הילד האידיאלי שרצינו שיהיה לנו. ואנחנו צובעים את האינטראקציה בינינו לבין הילד שלנו בצבעים מופלאים. כשמגדלים תינוק, פעוט, ילד, נער, נערה, ילדה, עם הפרעת קשב וריכוז, מתמודדים קודם כל עם התנפצות הפנטזיה. זה לא יהיה הילד האידיאלי, ולעיתים אנחנו לא מצליחים להרגיש את ההורות שרצינו לעשות כהורות אידיאלית, אלא ההפך הוא הנכון. ילדים עם הפרעת קשב, כתינוקות, הם ילדים שנמצאים על הקצוות של הסקאלה, או בקצה של טמפרמנט קשה. ילד מתיש, אין לילות מסודרים, אין אכילה מסודרת. כל גירוי מקפיץ אותם והיכולת להרגיע אותם נמוכה מאוד. או בקצה השני, הישנוני, הבוהה, החולם, הנראה בהתחלה כמו תינוק מלאך, שאפשר לעשות הכל, כי הוא לא צריך אותנו כמעט. אבל יום אחד אנחנו מתעוררים בבעלה ואומרים, אלוהים, כל הילדים כבר הולכים ומדברים בני גילו, והוא איפה? נשאר שם בישנוניות שלו. כשבאים עם תינוק עם טמפרמנט קשה, מותשים אחרי שבועות של התמודדות לא מוסברת, ואחרי תחושה של כישלון הורי, לטיפת חלב, ומשתפים את אחות טיפת חלב, בדרך כלל התשובה המאוד כואבת שנקבל, תירגעי, הוא יירגע. כלומר, תשים עלינו את האחריות ואת האשמה לאי השקט של הילד. ואני שואלת את אחות טיפת חלב, את רוצה אותו ל-24 שעות לסיבוב? ותספרי לנו איך נרגעת? זה לא אתם, יקיריי. זה המבנה הנוירולוגי המולד של הילד שלכם. ולי מאוד חשוב להזכיר את זה פעם אחרי פעם. ההורות שלנו, שהתנפצה לה הפנטזיה, נבנית בעקבות ובתגובה למאפייני הלקות שאנחנו עוד לא יודעים אותם לפעמים, שהילד שלנו הביא הביתה. ולכן זאת הורות קשה וכואבת, שלעיתים קרובות עוברת גם תהליך של שיפוטיות מכאיבה. הגננת שצריכה להתמודד עם הילד ההיפראקטיבי שלנו, אומרת לנו, הוא ילד ללא גבולות, לא מחונך. מי לא חינך? אתם. הילד החולמני הוא ילד שלא משקיעים בו. מי לא השקיע בו? אתם. לא נכון, אתם לא צריכים את העוצק השמה הזה. הילד ההיפראקטיבי הוא ילד שצריך ללמוד איך לשים לו גבולות. זה לא כי אתם לא יודעים לחנך, כי החינוך הרגיל, שאתם יודעים לעתים לעשות מצוין לילדים האחרים שלכם ללא הלקות, לא עובדים במקרה שלו. הילד החולמני הזה, שלפעמים אפילו הגננת לא ראתה אותו, המורה שואלת, הורים של מי אתם? מי? יש לי כזה בכיתה, היא אפילו לא מכירה אותו, הוא שקוף לפעמים. לא מגיע אל היעדים, לא כי לא אכפת לכם, כי צריך לדעת איך להגיע לזה. כשההורות היא הורות כואבת, והחוויה היא חוויה מתנפצת, הרבה פעמים קורה לנו משהו מאוד קשה עם הילד. אנחנו מפסיקים להתפעל ממנו. בדרך כלל, במקום וואו, איזה יופי, נגיד לו, אוי ויי, מה שוב? למה? מה יהיה? ככל שההתפעמות שלנו יורדת, הערך העצמי של הילד שלנו נפגע יותר ויותר. וככל שהוא נפגע יותר, היכולת לעזור לו נעשית קשה יותר. אפשר לשנות את המעגל המכאיב הזה. צריך לשנות את המעגל המכאיב הזה. אותה הורות שהיא הורות מותאמת, יכולה לאפשר לכם להיות שם במקומות הנכונים, בצורה הנכונה, להביא אותו אל המקום הנכון, ולתת לכם את ההזדמנות בהורות בהוראה מתקנת, להתפעם ממנו, ולהתחיל לשנות את כיוון היחסים גם בבית וגם בחוץ. הדרך להשיג את זה היא בקבוצת הדרכה, בהדרכה פרטנית, בקבוצת תמיכה, לא להיות לבד. הלבד הוא אולי חלק מאוד קשה בתוך ההורות הזאת, כי בחוץ אין עם מי לדבר.
בתוך קבוצת הורים, יש עם מי.